ועשיין השם אלוקינו ברכת מועדיך לחיים בשמחה ובשלום, כאשר רצית ואמרת לברכנו, כן תברכנו סלה. מה זה? אומר הקדוש ברוך הוא, תביאו לי עומר, כמה זה עומר? איך אמן התעצבן על העומר, חשב עומר זה זהב וכסף, כולו שעורים, כולו שלוש אטבעות שעורים. תביאו לי עומר, ואני אברך לכם את כל תבואות השדה שנה שנה, כל השנה כולה. כמה אנחנו מביאים? שלוש אטבעות. תנסיכו המים בבית המקדש בסוכות, להביא לכם מים בשמי שנה. תביאו ביקורים, אברך לכם את הפירות כולם. ועשיינו השם אלוקינו ברכת מועדיך לחיים בשמחה ושלום, כאשר רצית ואמרת לברכנו. אתה רוצה לברך אותנו, אומר תביאו מעט עומר, תביאו מעט מים, תביאו זה, ואתה מברך אותנו. כן תברכנו, בראש עולם, אנחנו עכשיו רוצים להכל, אין בית המקדש, מה נעשה? כן תברכנו, סלע, תברך אותנו, דבר הזה, זה דבר ברכה חשובה.